תרגיל 8. בחרתי מספר וסימנתי אותו ב-X. הוספתי לו 10 וקיבלתי מספר חדש. נשמו את ביטוי אלגברי המייצג את המספר החדש. אז אם היה לי X והוספתי לו עוד 10, זה אומר חיברתי לו 10. זה X ועוד 10. ב. בחרתי מספר וסימנתי אותו ב-Y. כפלתי אותו ב-30 וקיבלתי מספר חדש. נשמו ביטוי אלגברי המייצג את המספר החדש. היה לי Y. כפלתי אותו ב-30, 30y. אני רוצה להזכיר שלא כותבים 30 כפול y, ולא רושמים y כפול 30 או y 30, אלא תמיד המספר מגיע מצד שמאל לאות האנגלית. אוקיי? וזה מוסכם שאם אין נקודה באמצע, נקודת כפל, אנחנו יודעים שבין מספר לאות תמיד מתקיים כפל, אלא אם יש לנו חיבור או חיסור. בחרתי מספר וסימנתי אותו ב-n. חילקתי אותו ב-6 וקיבלתי מספר חדש. רשמו ביטוי אלגברי המייצג את המספר החדש. n חילקתי חלקי 6. n חלקי 6. זהו.